יש משהו יותר חשוב מתקשורת? כל העולם שלנו סובב סביב תקשורת. אין ארגון ואין עסק שאין תקשורת. גם אם תגידו לי משהו שהוא קשור באינטרנט, יש מאחוריו אנשים. ואנשים דורשים קשר, דורשים יחסים. כשאנחנו יודעים לפתח את היכולות האלה של תקשורת, אז הרבה יותר קל לכולנו. תודו. אז בואו ננסה לחשוב רגע. אני רוצה להעביר מסר. יש לי אותו פה בראש. אני מוציאה אותו בשפה שלי, בדימויים שלי, בעולם הערכים שלי. אני מוציאה אותו לפה לחלל. והוא מתפזר לו פה לכל אחד ואחד מאיתנו. הוא נכנס לזה בדרך אחת ולהוא בדרך אחרת ולשלישית בדרך שונה לגמרי. היא בכלל עסוקה במה קורה לה בבית, והיא נשפך לה השוקו בבוקר והיא בכלל לא פנויה לזה. אבל המסר שאני עברתי נכנס לכאן ונכנס לכל אחד מאיתנו. בדרך אחרת. יש כאלה שקלטו יותר, יש כאלה שקלטו פחות, יש כאלה שהבינו את המסר בדרך כזו ודרך אחרת. התפקיד שלי, האחריות שלי כמעבירת המסר, היא לשאול אותם ולהבין שמה שאני רציתי להעביר נקלט אצלהם והתקבל אצלהם באותה צורה או לפחות באותה רמה של מה שאני רציתי להעביר. אבל לרוב מה שקורה, יש לנו תקצורת. במקום תקשורת נוצרת לנו תקצורת. והתקצורת היא בעצם קצרים בקשר. למה? כי עולם הערכים והמושגים של אחד ועולם הדימויים של האחר הם לא בהכרח דומים למה שלי יש. ולפעמים כשאני אשתמש במושגים מסוימים, אצל האחר הם בכלל לא יובנו. וחייבים להבין את זה שכל בן אדם מגיע מעולמות אחרים, מדרכים אחרות, והיכולת שלו לקלוט את המסר היא שונה. היא שונה בתכלית, וזה התפקיד שלי. אז קודם כל כמעבירי מסר, קחו את זה כטיפ. תבדקו מה הם קלטו ומה רציתם להעביר והאם זה מתכתב אחד עם השני. הדבר השני שחשוב מאוד להבין זה שכל אחד מתקשר בדרך אחרת. אז יש לנו 4 סגנונות תקשורת שאותם אני לוקחת ומפתחת אותם. יש לנו את המשימתי, את המקדם, את המנתח ואת התומך. 4 סגנונות התקשורת האלה הם לא סתם, הם אופי של אנשים, הם חשיבה של אנשים, הם יכולת הבנה של אנשים ובעיקר יכולת הפנמה של התוכן שלהם. וכשאנחנו יודעים מה אומר כל סגנון תקשורת כזה, איך הוא מנהל את עצמו, איך הוא קולט את המסר ואיך הוא מוציא את המסר, יהיה לנו יותר קל לשאוב מתוך כל בן אדם כזה את מה שאנחנו רוצים, ולהצליח לגייס אותם אלינו הרבה יותר בקלות. אז בואו נעשה רגע אחד הדמיה. משימתי, הם אנשים של תכלס, שורה תחתונה, פה יש להם סכינים, ככה, חותכים את העסק, כן, קדימה, ככה, שורה תחתונה, מה אתה רוצה ממני? שחרר. סיימת? תן לי לעבוד. זה המשימתיים. המקדמים הם אנשים של במה, של אנרגיות, של חברה, של אנשים. הם צריכים אנשים, הם צריכים פרגון בענק, הם יצירתיים בטירוף. יש לכם בן אדם מקדם בצוות שלכם, תנו לו את המשימה והוא יעוף, הוא יביא לכם את הרעיונות הכי מבריקים שיש. בסדר? אז אלה המקדמים, הם אנשי במה, אנשים של אנשים. המנתחים הם אנשים של דיאגרמות, אנשים של מאמרים וניתוחים ואקסלים, והם ינתחו את כל התהליך הזה. ולתוך זה הם יגיעו סופר מדויקים לישיבה. אם חסר להם מידע ולו הקטן ביותר, הם לא יהיו בטוחים בעצמם, הם לא יבואו לישיבה באותה צורה מהימנה. אבל אם אתם רוצים לקבל מהם מידע, תנו להם הכל, הם יביאו לכם את כל האקסלים הכי מסודרים ever, והם ייתנו לכם את הכלים הכי משמעותיים, אבל הם אנשים של 4 עיניים, הם אנשים של נשמה טהורה. אם תשאל אותם מה שלומם, הם יגידו בסדר ושלומך. כי אתה הרבה יותר חשוב להם מהם. אז אלה המנתחים. התומכים. התומכים הם אחוז הכי קטן באוכלוסייה. הם אנשים שמוכנים לתת את הנשמה שלהם למען האחר. כמעט להשיל את תורם בשביל שיהיה לך טוב. תרצה מהם משהו, הם יעשו הכל. אם יש לכם תומכים בצוות שלכם, ויש איזשהו סכסוך, תשלחו אותם, הם ב4 עיניים, בשיח אישי, יצליחו לגייס את כולם ולהביא את כולם לתוך התהליך שלנו. אז תראו איך 4 סגנונות התקשורת במינוח קטן מביאים כבר תובנות של איך כל אחד צריך שתפנו אליו. זה צריך שתפנה אליו ככה, והוא צריך שתפנה אליו אחרת. אם אתם מתקשרים למישהו בטלפון לצורך העניין, ישר מההלו אתם יכולים לדעת אם אתם צריכים, הלו, תגיד לי, יש לך כך וכך? או הלו, תגיד, מה שלומך? מה אתה צריך? תגיד, יש מצב שאתה יכול לעזור לי? וכבר אתה יכול לדעת מה אתה עושה. ואיך כל זה קשור לעץ ואיך אני מחברת את זה? זה מדהים. כי אחרי שאנחנו עושים שאלון אישי וכל אחד מברר מהו הסגנון תקשורת שלו,
אנחנו הולכים לעץ ועובדים מארבעת סגנונות תקשורת שונים. זאת אומרת שעל אותו ספסל עובדים המנתח, המקדם, המשימתי והתומך ביחד. ואז אנחנו ישר רואים את זה. איך ההוא משתלט על העניינים, איך ההוא קורא את ההוראות וצריך לראות עד הסוף ולמדוד כל עץ. והוא אומר, יאללה, כבר הבנתי מתוך המסר המרכזי, כי הוא יצירתי, הוא כבר עף על זה. הוא רואה את החלקים, הוא כבר יודע מה צריך לעשות. וההוא שיושב בצד ומחכה שיתנו לו משימות, ושיכניסו אותו לתוך העניין הזה. והתהליך הזה רוקם עור וגידים ככל שהתהליך מתקדם, ככל שהעבודה הנגרית מתקדמת, התהליך הזה של לראות אחד את השני ולהבין איך כל אחד פועל, עובד בצורה אחרת. וכשאנחנו מסיימים את זה ועושים את הסיכום, וכל אחד אומר, וואו, מה ראיתי בתהליך? משם השמיים הם הגבול, ויש לנו גם את התוצר הזה שאומר לנו, הנה, עבודת צוות במיטבה. חיבור בין ארבעת סגנונות התקשורת בהארדקור שלהם. אז אם אהבתם את התכנים שלי ואתם רוצים להמשיך לעקוב אחריי, אני ענבל ענבר, סדנאות מנגרים מהלב, סדנאות לפיתוח מיומנויות ותהליכי עבודת צוות.